זה מתחיל באמת קודם כל מהמקום של נשיות. כי המפגש בינינו התחיל באמת מהזהות האישית של כל אחת. והזהות שלנו כנשים שנמצאות וחיות בעולם הזה ונאבקות בעולם הזה. זאת אומרת, ההוויה של אישה כאישה נאבקת היא הייתה נוכחת. ומה זה נאבקת? מתקדמת קדימה עם כל הקושי וסוחבת עליה ילדים ומפרנסת ונאבקת עם כל העול של החיים גם ליצור, להמשיך ליצור. ומהמקום הזה התחלנו לצייר כל מיני דמויות נשיות שהן גיבורות, שהן סוחבות איתם מתקנים ותיקים וילדים ואביזרים, והתחלנו לתכנן כל מיני מתקני נסיעה של ילדים שהן עושות מלא דברים תוך כדי זה שהן סוחבות איתם ילדים, והתחלנו ככה לגלגל את העניין הזה של הגיבורה הנשית. ודי מהר הסתבר לנו שאנחנו לא רוצות גיבורה אחת, אנחנו רוצות גיבורות. רוצות בעצם צוות שלם של נשים, ומפה זה התגלגל לשיירה. היה לנו ברור שהגוף הנשי ומהות נשית ונשים בגילאים שונים, לא רק הגיל הנוכחי שלנו, אלא גם גיל שהיינו בו, וגם אנחנו כאימהות, וגם האימהות שלנו. זאת אומרת, איזה מין ההתעסקות הנשית, היה לנו ברור שאנחנו מדברות על זה. כבר מימי בצלאל כסטודנטית, העסיק אותי בתוך האומנות שלי הדמות הנשית. זה לא היה, בדרך כלל זה לא היה הגוף שלי, זה היה חברה. ובדרך כלל החברה הייתה זאת שהייתי מצלמת אותה, ואז הייתי מציירת אותה. והרגשתי שאם יש לי משהו להגיד, זה בתחום הזה יותר מאשר שאני מבינה את התחום הזה יותר, שמעניין אותי לחקור אותו. בהתחלה הייתה לי דמות של אישה אחת, שהיא הייתה גיבורה בתוך העולם הציורי שלי, ובמקסימום הגעתי בביום מאוד מורכב לשלוש חברות ביחד שמייצרות מין מיני תהלוכה. אז היום זה מקום אחר, והיום העבודה הזאת והעבודה עם מירב בכלל, ב4 שנים האחרונות, כי עשינו יותר מרק את העבודה הזאת, עשינו עוד 3 עבודות לוויין לעבודה הזאת, אז פתאום לעבוד עם קהילה של נשים, ופתאום לעבוד עם קבוצה של נשים, פתח משהו. כאילו, העבודה המשותפת פתחה מקום שהסתכלתי עליו מבחוץ, ופתאום אני בתוכו. עצם הבחירה לעבוד בזוג, אתה כבר לא, אתה לא לבד, אתה כבר שניים. וזה להכיל עוד מישהו עם עוד חשיבה משלו, ועם כבוד לחשיבה שלו, כי היא לוקחת אותך גם למקום אחר. זאת אומרת, מזיזה אותך מהמקום שלך. אחת הסדרות הראשונות שלי הייתה הסדרה שנקראת שפגאט. ובסדרה הזאת הלכתי ברחבי הארץ ועשיתי שפגאט במקומות, תיעדתי את זה, צילמתי את זה. איכשהו זה היה נראה לי נורא טבעי. ולא יודעת אם מההתחלה קלטתי את כל המשמעויות של זה, שקשורות של זה. מה זה בעצם לבוא ולעשות פעולה כזאת שיש פעולה, לפתוח את הרגליים ולהיצמד לאדמה, ההקשרים של אימא האדמה ומקום ההולדה וההקשרים הפוליטיים וכל ההקשרים הרחבים לאט לאט התחברו לי. זאת אומרת, משהו שהתחיל כפעולה ככה אינטואיטיבית של גופנית, בעצם הפך לפעולה שיש לה גם אמירה יותר רחבה. אפשר להגיד גם פמיניסטית, מאוד ברורה. אז הדברים האלה לפעמים באים מהבטן ובאים מאינטואיציה, אבל הרבה פעמים זה מתפרס ומתרחב לעוד מקומות. אני גדלתי בקיבוץ, אני בת קיבוץ, בית השיטה. ובילדותי בקיבוץ שאלות של מגדר לא היו. השוויון היה ממש ערך. ובלימודים בבצלאל התחלתי לשים לב שיש רק מורים גברים. והצבעתי על זה גם אז, ואז הביאו לנו את ג'ניפר בר-לב, שהייתה נהדרת באמת. עדיין היו הרבה יותר מורים גברים ממורות נשים. זאת אומרת, כשג'ניפר הגיעה, אז היו 2 מורות. זה כבר השתנה. אבל אני זוכרת שכשהייתי עוד בבצלאל, זה קצת הפריע לי, אבל די חשבתי שהמלחמה בעולם האומנות והמלחמה בכלל, שוויון מגדרי כבר מאחוריי. אם יש אפליות, הן קורות רק בטופ, הן לא קורות, בגלל זה אתה גם לא רואה את זה, בגלל זה גם הייתי עיוורת לזה, כי אתה לא, קשה מאוד לשים על זה את האצבע, וזה לא קורה כל הזמן, זה קורה רק בדברים הממש חשובים. ואני משתדלת כן לראות את זה. אי אפשר אף פעם להגיד שמייצרי האפליות הם גברים, זה אנחנו. כל אחד הוא משפיע בתוך תפיסה חברתית. גם אני למדתי בבצלאל,
ומחלקה לצילום, מחלקה מאוד גברית. עכשיו שאלה דיברה על זה שמתוך, היו רק מרצים גברים, אז זה בעצם גם היה במחלקה לצילום. ואני די מהר הרגשתי שלא מבינים אותי. זאת אומרת, התחלתי לעבוד במחלקה לצילום כצלמת, והמצולמת הראשונה והדבר הכי טבעי היה אני, כי הרגשתי שזה הכי נכון, הכי קרוב אליי, הכי מבטא את עצמי אם אני אצלם את עצמי. היו לי גם אומניות שהשפיעו עליי, אם זה אומניות פמיניסטיות כמו מרינה אברמוביץ', שבעצם עשתה פעולות עם הגוף שלה כדי להעביר מסרים מסוימים, וזה היה לי פשוט מאוד טבעי לעבוד בצורה כזאת, אבל הרגשתי שלא כל כך מבינים אותי, שהביקורות עבודות עם כל הגברים לא כל כך יודעים לקרוא את העבודה, לא כל כך מבינים את המהות שלה. ואני חושבת שאז באמת יותר התחדד לי המקום של המאבק, להגיד את הדברים, לא לוותר עליהם, לשים אותם, להגיד אותם בצורה מאוד ברורה ולהראות אותם. השאלה של האם יש הבדל בין כשגבר מצייר אישה לשאישה מציירת אישה, ואיך זה מתבטא ההבדל. אז הפתרון של מירב, שהיא גם הדמות הנשית שבתוך האומנות, הוא פתרון יותר קל. ואצלי, לפעמים זה אני, לפעמים כשזה הפרצוף זה אני, ויש לי כן את השאלה הזאת כשאני מציירת את החברה, ושתהיה החברה הכי טובה שלי. ואני מודה שחלק מהפתרון שלי זה שההזדהות שלי היא מאוד גבוהה עם המודלית. מה שאני לא חושבת שגבר שמצייר אישה יכול להרגיש את הדבר הזה, את הקרבה הכל כך גדולה. הוא ירגיש אותה, אבל אחרת. לי היה חשוב עצם זה שלא רק זה שאני הייתי לפני המצלמה ומאחורי המצלמה, אני גם אובייקט וגם סובייקט, אבל גם שכשאני באמת מצלמת נשים, אני זו שתהיה מאחורי המצלמה, ואני זאת שלא תכניס אותם לקוביות או תיתן להם הוראות שהן אולי מנוגדות להוויה הטבעית שלהם. ובאמת בפרויקט הזה, בשביל ישראל, ההוראות הבימוי שלנו היו מינימליות. הם היו פשוט תהיו, כאילו, זה המתקן, זו הדרך, תהיו. קודם כל, הגיבורה שלי, המצוירת, תמיד הייתה אישה. וגם התעסקתי עם דברים שנחשבים נשיים, והכנסתי אותם לתוך העבודה, בין אם זה עם סוגי קראפט למיניהם, עם מגזרות נייר, מגזרות יהודיות, זאת אומרת, באמת לקחת איזשהו סוג של קראפט קטן שאתה חושב שאולי נשים עשו, למרות שעשו את זה חזנים, דרך אגב, ועשיתי מזה עבודה מאוד גדולה. יש כל מיני דברים שאני מרגישה שהם בתחום ההתעסקויות שלי, שהן בודקות דברים שגם מהעבר שלי, זאת אומרת, גם דברים שהם יותר נשיים, אם ציירתי פרחים, אז הם פתייניים, אם יש פרח, הוא פתיין, הוא טורפן. זאת אומרת, אני הרבה אוהבת את המקומות האלה, הכאילו מסוכנים, שהם כאילו כמעט לא אומנות. אני חושבת, אומנות זה משהו שאתה צריך לעשות את מה שאתה רוצה לעשות. כאילו, יש כל כך הרבה דברים בעולם הזה שאנחנו צריכות לעשות. וואו. וזה מקום קודם כל הוא הגדרה של מה שאתה רוצה לעשות. האומנות היא הכי טובה כשהיא אותנטית. זה פשוט ככה. אחת השאלות ששאלתי את עצמי, לפני שהחלטתי, מה אני אעשה שאני אהיה גדולה? התלבטתי, האם אני אהיה קולנוענית או אני אהיה אומנית? והבחירה באומנות הייתה באמת מהמקום הזה, שאתה יודע שאם אתה תהיה קולנוען, קולנוענית, באיזשהו מקום אתה תהיה בבורג, באיזושהי מכונה. והמכונה הזאת היא לא תמיד האמירה האותנטית שלך, והמכונה הזאת היא גם בדרך כלל מלאה גברים. אז הבחירה ללכת לאומנות היא באמת הייתה הבחירה ממקום של אינדיבידואליות שלי, של הקול הנשי, של העצמאיות הנשית, של באמת לבוא ולהחליט, אני עושה הפקה, והפקה נשית, והיא תהיה הקול שלי. ומהמקום הזה הבחירה באומנות היא טבעית, יש בה את הבנפיץ החיובי שלה. ברגע שאתה מבטא את עצמך בצורה הכי אותנטית וברורה שיש, ופשוטה, אולי אפשר להגיד אפילו.